שלום לכל ההרות שלנו, היולדות, אלה שעומדות ללדת ולכל המשפחות. חשבנו שיהיה נכון לספר לכם קצת על איך אנחנו בתוך התקופה הזו שכולה מלאה בקורונה נערכים לכבודכן כדי לשמור גם על הבריאות שלכן, גם על הבריאות של התינוקות שלכן וגם על הבריאות של הצוות כדי שנוכל להמשיך ולטפל בכם מכל הלב ובמסירות הכי גבוהה שרק אפשר. אנחנו ערוכים, מתעדכנים במה שקורה בארץ, במה שקורה בעולם, בכל ההנחיות, מתאימים את עצמנו על בסיס יומי כדי לשמור על כולכם בצורה הכי הכי טובה שאפשר. אז מה בעצם אנחנו עושים אצלנו במחלקה כדי להיערך כמה שיותר טוב לשמור על כולכם? לשמחתנו, לפחות מכל מה שידוע עד עכשיו, אוכלוסיית הנשים בהיריון היא לא אוכלוסייה בסיכון מבחינת התחלואה של הקורונה, גם מבחינת הגיל וגם מבחינת מחלות הרקע. לכן המחלקה שלנו כרגע, לשמחתנו הרבה, עדיין נקייה מקורונה ונקווה שהיא תישאר כך. ואנחנו עושים את כל המאמצים כדי לשמור על המחלקה נקייה. אנחנו ערוכים לקלוט נשים שהן בסיכון בגלל חשיפה, אנחנו ערוכים לקלוט נשים שהן חולות, ואנחנו ערוכים לקלוט את הנשים הבריאות. כשהמטרה היא ליצור הפרדה ומיגון גם לכן וגם לצוות ככל הניתן. וניתן ויש ציוד ואנחנו מסודרים גם מהבחינה הזו, ויש הנחיות לכל הצוות בדיוק איך מתנהלים בכל מצב. אם בדרך כלל חוויה של לידה היא אירוע משפחתי ושמח ומלווים ודולות והתרגשות של כל המשפחה, אז אנחנו רוצים שההתרגשות הזאת תישמר וחוויית הלידה תישמר, אבל את ההתרגשות הזאת אנחנו חייבים לעשות עכשיו בצורה טיפה שונה. טיפה שונה זה אומר לשמור על מצב שבו יש מלווה אחד בלבד לכל יולדת, אחד וקבוע. הוא מגיע איתה, הוא נשאר איתה, הוא לא יוצא, הוא לא מסתובב, הוא לא הולך ממקום למקום, הוא לא מתחלף. אחד בלבד. זה מונע חשיפה, זה מקטין סיכון להדבקה, זה שומר גם על האימהות, גם על התינוקות, גם על הצוות. כל הדברים האלה חשובים כדי לשמור על הביטחון והמצב הרפואי התקין של כולכם. איך בכל זאת אפשר לשתף את המשפחה והחברים וכל מי שאנחנו רוצים שיתרגש איתנו בלידה, כדי בכל זאת בכל הבלגן הזה לשמור על חוויה טובה של לידה? לשמחתנו הרבה, כולנו מחזיקים ביד טלפונים ומצלמות, ואתם מוזמנים לשתף ולצלם ולהעביר, ולהעביר את חוויית הלידה לכמה אנשים שאתם תבחרו ותרצו, גם במחלקת יולדות, כדי ללכת עם אותם קווים מנחים של שמירה על אותם קווים של ביטחון רפואי. אנחנו מבקשים עכשיו, בלי מבקרים, כל המחלקה הפכה לביות מלא, הכי בטוח עכשיו לאימא להיות עם התינוק שלה. בלי מבקרים, בלי העברה לתינוקייה, בלי יותר מדי חשיפה לאנשים שלא חייבים להיות כרגע עם התינוק. אימהות בריאות עם התינוק שלהן בחדר. אימהות נשאיות, אותו דבר עם כללי מיגון שכל אחת תקבל בדיוק את ההסבר. אימהות חולות, לשמחתנו כרגע עוד אין לנו אימהות חולות ואנחנו מאוד מקווים שזה יישאר, אבל גם עבורן אנחנו ערוכים לבידוד מלא ולשמירה על הבטיחות. אז בתוך כל הימים הקשים האלה, אנחנו בכל זאת נשאר איתכם כל הזמן, תוך ניסיון לשמור על איזושהי שפיות, ולא לקלקל לגמרי את החוויה של ההתרגשות של הלידה, רק לעשות אותה קצת אחרת, עם הרבה אופטימיות, ואנחנו כולנו מקווים שבעוד תקופה כמה שיותר קצרה נהיה במצב אחר, ונחזור לשמחת החיים ולשגרה שלנו, ולכל מה שכולנו הכי אוהבים לעשות. אנחנו כל הזמן פה בשבילכם עם עדכונים, עם התארגנות מחודשת של פרוטוקולי העבודה שלנו, כדי לשמור כמה שיותר על הבטיחות של כולכם. אז שיהיה לכולנו בהצלחה בתקופה הלא פשוטה הזאת.